המטרה של הסרטון עכשיו היא ללמוד ביחד איך נכון ללוות מטופלים כשהם באים למלא טופס הנחיות מקדימות על פי חוק החולה הנוטה למות. הסיבה שהסרטון הזה הוא חשוב מכיוון שיצרו את הטופס הזה משפטנים. והטופס בהתחלה נראה מאוד מרתיע. 9 דפים של הרבה מלל שלפעמים נראה מפחיד, לא מובן ולא ברור, ולכן הרבה מאיתנו לפעמים נמנעים מראש מלהציע את האפשרות של ללוות מטופלים במילוי הטופס. ואני מאוד מקווה שבדקות הקרובות, אחרי שאנחנו נעבור על אופן המילוי שלו, תראו כמה זה ממש ממש פשוט. אז בואו נצלול פנימה. לפנינו טופס הנחיות מקדימות, שהוא למעשה התוספת הראשונה לפי חוק החולה הנוטה למות. תפסים האלה אפשר להוריד אותם בקלות מהאתר של האינטרנט של משרד הבריאות. כל מה שצריך לכתוב זה טופס הנחיות מקדימות, והאופציה הזאת היא עולה. בבואנו למלא את זה, קודם כל מי שממלאים את השם שלהם פה זה המטופל עצמו, או האדם שאנחנו עוזרים לו למלא את הטופס. השם שלו, תעודת הזהות, שנת הלידה והכתובת. הכתובת חשוב שהיא תופיע כפי שהיא מופיעה בספח תעודת הזהות של המטופל. שאלה הבאה, אנחנו צריכים לציין למעשה אם הבן אדם הוא בריא בדרך כלל, נקבע שהוא כבר חולה הנוטה למות, או סעיף אחר. למעשה, לפי החוק, כל עוד לא נקבע שהאדם באופן פורמלי הוא החולה הנוטה למות, אז הוא או בריא בדרך כלל, או שאפשר לציין פה שהוא כבר חולה, אבל עדיין לא נקבע לגביו. למשל, אם מטופל מתמודד עם ALS, או כל מחלה אחרת שהוא נמצא כרגע בטיפולים, אבל עדיין אף רופא לא קבע לגביו שהוא החולה הנוטה למות, צריך לסמן אחר ולכתוב, מתמודד עם מחלת ה-ALS בשלבים מתקדמים, או מתמודד עם אי ספיקת לב בשלבים מתקדמים, או מתמודד עם סרטן בשלבים מתקדמים, אבל לא צריך למלא פה שהוא החולה הנוטה למות. הסיבה שהסעיף הזה נמצא פה היא שמעצם העובדה שאנחנו ממלאים את הטופס הזה, החוק מחייב שיחד עם המטופל ימלא את הטופס ביחד איתו איש מקצוע מעולם התוכן הרפואי. והחוק קובע שאם המטופל נקבע לגביו כבר שהוא החולה הנוטה למות, מי שמלווה אותו במילוי הטופס הוא אך ורק רופא מומחה. בעוד שמי שלא נקבע לגביו שהוא רופא חולה הנוטה למות, כלומר או הסעיף הזה או הסעיף הזה, מי שיכולים למלא איתו ביחד את הטופס הם כל רופא לא בהכרח חייב להיות מומחה או אחות מוסמכת. מה גם שאם אנחנו מסתכלים על האפשרות הזאת, הרוב המוחלט של המטופלים בכלל בארץ, בוודאי המטופלים שלנו, למרות שהם מתמודדים עם מצבים רפואיים מורכבים, עדיין לא הוגדרו פורמלית כחולה הנוטה למות, ולכן גם האחיות המוסמכות או גם רופאים שהם לא מומחים יכולים למלא איתם את הטופס. שלב הבא צריך לכתוב פה האם מיליתי את זה ביחד עם רופא, כאמור, אם אני החולה הנוטה למות זה חייב להיות רופא מומחה, או עם אחות במקרה שאני לא הוגדרתי כחולה הנוטה למות. לכן רק צריך לכתוב את השם של מי ליווה אותי את המילוי התהליך, תהליך מילוי הטופס. גמרנו דף ראשון. בדף השני, למעשה פעם ראשונה והיחידה בטופס, אנחנו נדרשים לכתוב פה איזשהו מלל. כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון אנחנו כצוות שמלווה את המטופל בעת מילוי הטופס. מה שצריך לכתוב פה זה מספר שורות שבאות להגיד שהסברנו למטופל את מהות הסעיפים המשמעותיים, כולל פירוש של מונחי יסוד מקצועיים. למשל, מה זה דיאליזה, מה זה החייאה, מה זה ניתוח גדול. שזה בעצם כל החובה של מי שממלא ביחד עם המטופל את הטופס. כל מה שמבוקש מאיתנו זה להיות סוג של מלווים או מתורגמנים של המונחים המקצועיים. ואם אנחנו במהלך של בת יעוזיאל נראה רגע איך נראה הטופס מוכן בחלק הזה, זה בסגנון של ישבתי עם אדון לוי, עברנו על עיקרי המסמך, כולל הסבר על מושגי יסוד כמו החייאה, דיאליזה והאזנה מלאכותית, אדון לוי הבין את ההסבר. בזה נגמר הצורך של מילוי החלק הזה של הטופס. נגמר הדף השני. בבואנו להסתכל על הדף השלישי, אני מזכיר שטופס הנחיות מקדימות נכנסות לתוקפן בהינתן 3 תנאים. החולה הוגדר כבר כחולה הנוטה למות, ב' הוא לא מסוגל לתקשר את רצונותיו, וג' הוא נמצא במצב שהוא סובל. ובא המחוקק ואומר, אנחנו מניחים שסבל הוא כל סיטואציה שהיא לא נעימה עבור המטופל. כך שמי שרוצה להשאיר את ההגדרה הזאת בהגדרה הכללית ביותר, ולהשאיר את עצמו מוגן מכל הכיוונים, עדיף שלא ימלא פה שום דבר. אבל אם מישהו בא רוצה להגיד, לא, עבורי סבל הוא רק אם אני
בחולה עם דמנציה, או רק אם אני כבר תלוי באחרים, או רק אם אני סיעודי, או רק אם אני צריך להחליף לי חיתולים, אז הוא יכול לפרט ספציפית באיזה מצב הוא רוצה להגדיר את עצמו כחולה שסובל. אני ממליץ באופן כללי, אלא אם כן למישהו יש איזושהי עמדה סופר עקרונית לגבי נושא הסבל, להשאיר את הדף הזה כולו ריק, כי אז זה יכלול בהכללה הרחבה ביותר של מהו סבל עבור אותו מטופל. כלומר, גם בדף 3 לא צריך למלא יותר שום דבר. ועכשיו צוללים בעצם להנחיות הספציפיות שהמטופל צריך להגדיר לגבי פעולות הספציפיות, האם הוא רוצה להימנע לגביהן או לא להימנע. ויש פה למעשה שני עמודים שנראים כמעט אותו דבר. עמוד מספר 4 ועמוד מספר 5. במבט ראשון הם נראים כמעט אותו דבר, אבל יש פה הבדל. בעמוד מספר 4 מתייחס לאותם מטופלים שהוגדרו כחולה הנוטה למות, בעוד שעמוד מספר 5 מתייחסים לאותו אדם שמוגדר כחולה הנוטה למות בשלב הסופי. קרי, לא סתם שהוגדר כחולה הנוטה למות צפוי למות בחצי שנה הקרובה, אלא בשבועיים האחרונים של חייו. ולכן יש הבדל קצת בין הבחירות של עמוד 4 ועמוד 5, אבל את שניהם צריך למלא. כל בחירה בכל סעיף, אנחנו צריכים לבחור אם להימנע או לא להימנע, לסמן בעיגול מה אנחנו בוחרים ולמחוק בקו את הסעיף השני. וכך אנחנו עוברים למטופל סעיף סעיף ובעצם מסבירים לו מה זה החייאה, מה זה החייאה בדרך של עיסוי לב, הנשמה, מה זה החייאה בדרך של מתן תרופות, מה זה החייאה בדרך של הלם חשמלי, מה זה אומר להיות מונשם, מה זה אומר להיות חיבור למנשם, מה זה אומר להיות מחובר לדיאליזה, מה הם ניתוחים גדולים, מה הם ניתוחים קטנים, מהי הקרנה, מהי כימותרפיה, מה הכוונה לטיפול אנטיביוטי ומה הכוונה לבדיקות שעושים אותם במסגרת הבירור. ובכל סעיף כזה המטופל צריך לכתוב האם הוא רוצה להימנע או לא להימנע, וכמובן למחוק בסעיף השני את מה שהוא בחר. אם הוא סימן בעיגול להימנע, למחוק בקו את לא להימנע. אנחנו עוברים איתו סעיף סעיף. כשאנחנו מסתכלים על עמוד 5, כאמור נראים מאוד דומים, אבל מעבר לאותן שאלות שנשאלו בעמוד 4, פה, מתחת לקו המודגש בשחור, יש גם סעיפים שייחודיים רק לאפשרות בחירה למי שהוגדר כחולה הנוטה למות בשלב הסופי. וכמו בעמוד 4, אנחנו צריכים לכתוב על כל דבר להימנע או לא להימנע, להימנע או לא להימנע, שפה כבר ניתנת לנו גם האפשרות גם לטיפולים להימנע מטיפולים שגרתיים, כמו מתן אנטיביוטיקה או דם. כולל, האם אנחנו רוצים לטפל במחלות נלוות, כמו בסוכרת במקרה הזה. או אפילו שני הסעיפים הכי משמעותיים בטופס, האם אנחנו רוצים להימנע אפילו מקבלת מזון או נוזלים. שימו לב, סעיף י"ח הוא סעיף שסוג של שאלת מכשלה. אמנם כתוב פה שכאילו יש לנו אפשרות בין להימנע או לא להימנע, אבל לפי החוק הישראלי, אדם לא יכול להכתיב שהוא רוצה שיימנעו מלתת לו טיפול שמקל על סבל. זה פשוט לא חוקי בארץ. ולכן את הסעיף הזה, י"ח, חייבים לרשום אותו כלא להימנע. חובה לסמן את זה לא להימנע ולמחוק פה קו על להימנע. גם אם ביקשתי להימנע מכל אחד מהסעיפים בדרך, זה הסעיף היחיד שאני חייב לסמן אותו כלא להימנע. תשאלו למה חובה לסיים את הסעיף הזה בצורה הזאת ועדיין שמו אותו בתור בחירה? התשובה היא בתור שאלה מכשילה. כדי לוודא שמי ש... עבר את המילוי של הטופס, עבר את זה אכן עם מישהו שליווה אותו, איש מקצוע, שמבין איך מלווים אנשים בעת שממלאים את הטופס, ואז הוא יסביר לו שהוא חייב לכתוב פה לא להימנע, ואני בכוונה אדגיש, צריך לכתוב בסעיף הזה לא להימנע ולשים פה קו על להימנע. זה הסעיף היחיד שהמחוקק מחייב אותנו איך לענות על הסעיף הזה. אם אנחנו עוברים לעמוד 6, המחוקק בא ואומר, יכול להיות שהוגדרתי כחולה הנוטה למות, ויש לי הנחיות מאוד ברורות מה לעשות בהינתן שהמחלה שלי הולכת ומתקדמת. אבל בוא נגיד שחוויתי אירוע שהוא אירוע חירום, כמו למשל תאונת דרכים או נפילה מגובה, לא קשורה למחלה הבסיסית. בא המחוקק ואומר, אם אני רוצה להגדיר טיפול בהתייחסות שונה מהבחירות שלי לגבי המצב הכולל שלי כחולה הנוטה למות, אני אפרט את זה פה. במילים אחרות אני אומר, בסדר, אני אמנם הולך ודואך בעקבות התמודדות עם מחלת סרטן, והבחירה שלי שם היא להימנע מכל טיפול מאריך חיים. אבל
אם הייתי מעורב בתאונת דרכים או בנפילה מגובה ונפצעתי, אני רוצה לכתוב פה בפירוש, נא לטפל בי ולעשות את המיטב שאני ארגיש יותר טוב. באותה מידה, אם אני אומר לעצמי, אם כבר הוגדרתי כחולה הנוטה למות, ויתרה מזלי וכבר גם הייתי מעורב גם בתאונת דרכים, אבל אני עדיין בוחר שההתערבות בתהיה או הטיפול בתהיה בדיוק כמו שהגדרתי לגבי המצב של החולה הנוטה למות, לא צריך למלא פה שום דבר. אני אגיד את זה עוד פעם. אם אני רוצה להכתיב דרך טיפול שונה, היה ואני מעורב באירוע חירום שלא קשור למחלה הבסיסית, פה זה המקום להגדיר בדיוק מה אני רוצה שיטפלו בי שונה. אבל היה ואני אומר לעצמי, אם כבר במילא הוגדרתי ובמילא אני מתמודד לקראת סוף החיים שלי, וגם הייתי מעורב בתאונת דרכים, אז תעזבו אותי בשקט ותמשיכו לטפל בו כאילו הסרטן יתקדם מכשעצמו, לא צריך למלא פה שום דבר, הדף הזה יכול להישאר ריק. החוק ילך במקרה הזה לכיוון של לחומרה ויגיד, הוא רוצה שיתנהגו אותו בדיוק כמו שהוא מילא בדפים הקודמים. עמוד 7 מתייחס לעובדה שהטופס הזה נקרא טופס הנחיות מקדימות. אמנם רוב המוחלט של אנשים ימנו בהנחיות המקדימות שלהם סעיפים של להימנע, וירצו לצמצם את מידת הטיפול הרפואי שניתן להם, אבל תהיה קבוצה לא מסוימת של אנשים שיגידו לא, ההנחיות המקדימות שלי הם דווקא ההפך. גם כשהצוות הרפואי חושב שאין יותר מקום לטיפול עם החיה, החייאה או דיאליזה או ניתוח, אני כן רוצה שיבצעו פעולה. כלומר, ההנחיה המוקדמת שלי היא לעשות כל פעולה שקיימת ביקום, שהיא חוקית ומוסרית לבצע אותה, אני רוצה שכן להתעקש לעשות אותה. וזה המקום למלא את ההנחיות הספציפיות האלו בעמוד 7. כמובן שמי האווירה הכללית של הטופס שלו היא לצמצם טיפולים ולהימנע מטיפולים, גם את עמוד 7 הוא משאיר לגמרי לגמרי ריק. לא צריך למלא פה שום דבר. עמוד 8 מתייחס לאפשרות של האם בנוסף לטופס ההנחיות המקדימות גם מילינו טופס של ייפוי כוח. אז אני צריך לסמן פה האם כן או לא מולה ייפוי כוח, ואם סימנתי פה כן, יש גם ייפוי כוח, אני צריך להגדיר באופן ספציפי למקרה שיש סתירה בין הנחיות הרפואיות המקדימות לבין היפוי כוח, מה מהם תופס יותר, או במילים אחרות. נאמר ומיליתי תופס הנחיות מקדימות, ואני אומר שמה שאני רוצה להימנע מביצוע דיאליזה, והמיופה כוח שלי אומר לא, אני דווקא כן חושב שנכון לבצע דיאליזה, אני יכול מראש להימנע מהדילמה הזאת ולהגיד מה מהם תופס יותר. האם העובדה שאני מיליתי את ההנחיות המקדימות, או העובדה שמיופה הכוח שלי הוא זה שאומר את מה שהוא אומר, זה מה שתופס יותר מבחינת ההחלטה. כלומר, המחוקק אפשר לנו לקבוע, למרות שיש מיופה כוח, עדיין להגיד שההנחיות המקדימות תופסות יותר, או ההפך, להגיד, אמנם מיליתי הנחיות רפואיות מקדימות, אבל בשלב מסוים גם מיליתי מיופה כוח, אני סומך עליו שביום פקודה הוא זה שיקבל את ההחלטות הנכונות, יכול להיות שאני לא לגמרי הבנתי את הסיטואציה, מה שהמיופה כוח יגיד זה מה שתופס. לכן אני יכול להגדיר מה מהם יותר תופס. פה בסעיף הזה אני צריך למלא אצל מי אני רוצה שבסופו של דבר יהיה העתק של היפוי כוח, כמה שיותר יותר טוב. שכנים, קרובי משפחה, ילדים, בני זוג, עובד זר, כמה שיותר אנשים שיהיה להם את העתק של החיות המקדימות. בכל אחד מהפרטים אני כותב את השם של מי הבן אדם, ואת הכתובת שלו ואת הטלפון שלו, כדי שניתן יהיה לאתר אותו. סוף עמוד 8, זה המקום שבו אנחנו מחתימים את האדם עצמו על טופס הנחיות המקדימות. תאריך, חתימה, טלפון ומספר הטלפון הנייד. אני אגיד הערה אחת לגבי אותם מצבים שבהם האדם עצמו לא מסוגל יותר פיזית לחתום. לא בגלל שהוא לא מסוגל קוגנטיבית, או שהוא לא ערני, או לא קשיר שכלית, אלא הוא לא מסוגל פיזית, כמו למשל במקרים של מטופלים שמתמודדים עם ALS, או פרקינסון בשלבים מאוד מתקדמים, או כל מצב של שיתוק או חוסר תפקוד של אגפיים. אפשר בהחלט לצלם ולתעד את האדם בזמן שאנחנו חותמים בשמו, ולהגיד האם זה מה שאתה מבקש,
ואפילו לקחת את האגודל שלו, להטביע אותו בדיו ולהחתים את האגודל, ולעשות איזשהו טקס מצולם כדי להגדים, כן, זה היה אדם, אלה הרצונות שלו, וחתמנו אמנם בשמו, אבל זו הייתה הבחירה שלו. אין נועל מסודר איך לעשות את זה, אבל זה בהחלט מקובל היום בעיני המחוקק לחתום בצורה כזו. העמוד 9, שהוא גם העמוד האחרון, הוא העמוד שבו שני עדים צריכים להעיד שאכן מי שחתם על הטופס הוא האדם שהפרטים שלו נמצאים בטופס. כלומר, כל התפקיד של העדים האלו, התפקיד היחיד שלהם במרחב זה להגיד, אדון X שחתם לפנינו הוא אכן אדון X שהפרטים שלו מופיעים בעמוד הראשון. החותם הוא אותו אדם שהפרטים שלו רשומים בטופס. וצריכים להיות פה שני עדים שחותמים, שימו לב, שני העדים צריכים להיות אנשים בגירים, כשירים, שאין בינם ובין ממלא הטופס שום קשר שהוא כלכלי, או קשר אחר שבו הם יכולים להרוויח מעצם העובדה שההנחיות האלה יתקיימו. למשל, העובד הזר של המטופל לא יכול להיות האיש שחותם, מכיוון שכמובן הוא, ברגע שהאדם עצמו הולך לעולמו, הוא מאבד את עבודתו. או אחד האנשים שחתומים בצוואה של האדם לא יכול להיות אחד העדים. קלאסי, מה שקוראים אפשר למלא פה או קרובי משפחה שלא מופיעים בצוואה, או חברים טובים, או שכנים, או אנשי צוות אחרים שנמצאים במרפאה, או אנשי צוות אחרים מתוך הצוות המלווה בהוספיס בית, כל אחד מהם יכולים להיות עדים. היה, ואפשרות אחרת היא שיהיה עד אחד נוסף חיצוני, ו... האדם שמילא ביחד איתו את הטופס, איש המקצוע, אם זה היה הרופא או הלא מומחה או האחות המוסמכת שמילאו את הפרטים במקרה והמטופל הוא לא החולה נוטה למות, או הרופא המומחה שחייב ללוות אותו במקרה והאדם מוגדר כחולה נוטה למות, הם צריכים אמנם למלא את הפרטים שלהם כאן, מי הם היו בדיוק, אבל גם הם יכולים להיות אחד משני העדים. זה בסדר גמור שהם ימלאו את שני התפקידים האלו. בזה למעשה נגמרה כל החובה של מילוי טופס הנחיות מקדימות. זה עד כדי כך פשוט התהליך הזה. כל המילוי של הטופס כולו אמור לקחת דקות ספורות בלבד. בהצלחה לכולנו.